בית המשפט הוא המקום שאמור לעשות צדק. אבל האם כולן חושבות ככה? יש לנו פה בעיה מערכתית של הגנה על חיים של נשים. המערכת בעצם אומרת, אני לא יכול להגן על החיים שלכם. מערכת הענישה בארץ ממש ממש לא מספקת. מערכת הענישה בארץ היא בדיחה. המערכת צריכה להבין שהכרעה של שופט שאומרת, הייתה פה פגיעה, היא דבר חשוב מהן כמותו, כדי להגיד, אנחנו מתייחסים לעבירות מין ברצינות הראויה. אלון קסטיאל הורשה בסדרת עבירות מין, אבל התמונה בפועל יותר רחבה והרבה יותר קודרת. קח אחריות על הפגיעות שפגעת. מתוך 14 נשים שהתלוננו נגד קסטיאל, נותרו בכתב האישום רק 4, כשהאישום הכי חמור ביניהם הוא ניסיון אונס. מה זה ניסיון לאונס? כאילו, או שאנסת או שלא, מה זה ניסיון לאונס? רק ניסית לאנוס, כאילו, ולא הצלחת, לא ברור לי. במקרה הזה, אני מאוד מקווה שהשופטים יבינו שצריך לעשות ממנו דוגמה, וצריך להגיד, אנחנו פה באים ונותנים מסר חד משמעי לציבור על מה יהיה המחיר שתצטרך לשלם במידה ותפגע בנשים. כל חוויה כזאת, מי שנושאת אותה, נושאת איתה לעד. אז אין סיבה שזה לא יהיה לעד. המקרה הזה הוא דוגמה מאוד מאוד טובה לאוזלת ידה של מערכת המשפט. אין שום סיבה שהוא ינהל חיים חופשיים. הוא פגע ביותר מדי אנשים, ורצוי במקרה הזה לתת את העונש המקסימלי שמתאפשר. נביע את זה כחברה, שאנחנו מאמינות לכל מתלוננת, שאנחנו תומכות בה, שהיא לא לבד. עדיין מאחוריך ועדיין מאחורי המתלוננות. אנחנו לא נשכח ולא נסלח, ואנחנו לא נשכח את זה לאף אנס, אנחנו לא נשכח את זה לאף תוקף, אנחנו לא נשכח את זה לאף גבר שמרגיש שהמרחב הציבורי הוא שלו. גזר הדין יינתן בעוד חודש, ועד אז אנחנו כחברה צריכים לדאוג לנפגעות, להאמין להן ולהילחם איתן למען הצדק של כולנו. התמיכה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, אני מעריכה את זה מאוד, אז תודה.